זה טעם? איפה הטעם? הוא מסתתר. זה כמו הסוד של הפסוק. טעם הדקרא. רבי שמעון דריש טעם הדקרא. רבי שמעון מלמד את הסוד של הפסוק. מי זה רבי שמעון? סתם רבי שמעון. רבי שמעון בר יוחאי. כפתור ופרח. למה רבי שמעון הוא זה? אתם יודעים. מה זה דריש טעם הדקרא? כולם רוצים לדעת את טעם הדקרא. אבל להשליך מזה הלכה למעשה, זה כבר לא כל כך פשוט. בסדר, נעזוב את זה. אבל הוא אומר, כותב הרב הנזיר, איזה יופי. מי מתאים לו לדרוש טעם הדקרא? הסוד של הפסוק. רבי שמעון, איש הסוד. בסדר? שמעתם? זה כל מה שאמרתי. ואז התלמיד, היה תלמיד נאמן כזה, כל הזמן ישב לידי, דוקטור כזה, כמו שאמר לך, סבא שלי, אז הוא התפרץ, אבל בהתפרצות, אמר, אבל לא פוסקים הלכה לפי הזוהר. מה אתה צועק? לא אמרתי לו את זה. תגידו לי, למה הוא התעצבן? אני אמרתי שפוסקים הלכה לפי הזוהר. מה אמרתי? רק הסברתי שרבי שמעון דריש טעם הדקרא, זה מתאים. תגידו לי, למה הוא התעצבן? מה? הוא לא יחיד, הוא מייצג. זה לא סיפור יחיד. יש אנשים שאתה אומר להם סוד, זה מעצבן אותם. הם לא מסוגלים לשמוע את זה. בסדר, צריך לדעת את זה. יש אנשים כאלה. יש מי שאומר, זה לא רוצה ללמוד. לא רוצה ללמוד, אבל מה אתה מתעצבן? ועוד, מה אמרתי? אמרתי, מה, דיברתי על זה פוסקים על חפי הזוהר? אתם יודעים מה? בואו נגיד על זה עוד כמה מילים. ספרי הסוד לא נכתבו בשביל לברר את ההלכה. ספרי הסוד לא נכתבו בשביל לברר הלכה ולפסוק הלכה. זה לא המטרה שלהם. המטרה שלהם זה להסביר את מה שעומד מאחורי ההלכה. את העולם הפנימי, זו המטרה שלהם. הרב, יש לי שאלה, אבל אתה פוסק לי לפי הסוד? אתה פוסק לי לפי הסוד. מה, בסוד יש יורדיה ואבן העזר וחושן משפט? האמת שלפעמים כן, אתם יודעים? למשל, דוגמה, חושן משפט, דוגמה לחושן משפט בסוד, הלנת שכר. הבאת בייביסיטר, בסדר? כמה מגיע לך? 30 שקל. איי, אין לי. מחר אני אתן לך. לא, עכשיו. תכין את הכסף מראש. את מוכלת לי? כן, קטן עליי, אומרת הנערה. בסדר. לפי הדין, אם היא מחלה, זה בסדר. רק אם הפועל דורש, אתה עובר על בלטלין. בסוד כתוב, לא. אפילו אם הוא מוכל, אוי ובוי לך. הנה, זה חושן משפט. ותנסו, תכין את הכסף מראש. בסדר, מה זה, פרט אחד. מה אתם מדברים שטויות? תסלחו לי. נכון שבאור החיים יש כל מיני פינות, אבל מה? עכשיו תגידו לי, הלכות חמץ ומצה, והגעלת כלים, מה זה שייך לעשות? זה לא הנושא של הספר הזה, של הספרים האלה, זה לא הנושא. הנושא הוא הבנת השורשים, הנשמה, הפנימיות, זה הנושא. בסדר, פה ושם, נכון, יש השלכות הלכתיות. טוב, אז למה יהודי התעצבן? כי סוד זה מעצבן אותו. באגרות, הרב מתאר מצב כזה, של מלחמה בין אנשי הסוד לבין, מי עומד מהצד השני? נו, איך קוראים להם? שושנים. טוב, היום קוראים להם, לא, אתה הפשטנים, אתם מתכוונים לאיך מפרשים את התורה. בסדר, אני מתכוון בתכונת הנפש. אדם שאומרים לו סוד, זה מקפיץ את הנפש שלו, זה מעצבן אותו. כן, זהו, הריאליסטים האלה, רציונליסטים, לא רוצים לשמוע. אז הרב מתאר מלחמה בין שניהם. אומר הרב ככה, לפעמים, קרח א', עמוד, אגרות הראייה, קרח א', עמוד רש למד ב'. לפעמים, הסוד הוא מאבד את הגבולות שלו. הדברים באים לשדרה שפלה, שהגאווה
מצויה בה, והרשעות והשפלות לא יחסרו לה, ואז עלולים אוצרות כאלה, אוצרות של הסוד, להתהפך לרועץ. לפעמים, כן, גם הסוד יכול להתהפך לרועץ. עכשיו הוא אומר איזה מילים כאלה קשות. לטוות קורים שחורים במעמקי הנשמה, אשר יכולו להיות למקור מושחת של השקפות עולם הפוכות ומדולדלות, שבכוחן להרעיל נשמות רבות, נורא, רעל זה דבר נורא, סכנה, ולחלחל את ארסן, ארס, גם בירושה של דורות. אומר, אפשר לקלקל את הסוד, אפשר. עד, ואז יש תגובת נגד, עד שתקום נטייה של חיים ריאליים. הנה, אנשי אמר, אל תפסיק, לא רוצה לשמוע את הדברים האלה. שאינה חפצה בשם נסתר, ובמטתה השמד תטטה את הקורים האלה. תגובת נגד. ובראותה שהגדילה את האורה, ולפעמים מנקים את זה. תדמה כי רמה ידע, וכי אין חוויון ואין סתר במלוא ההוויה. אין שום, אין סוד בכלל. רק ריאליה. אבל מיד תרגיש את חולשתה, תמצא את עצמה עלובה. עם כל אוצרה רוחני הגלוי שלא יוכל למלא את נפשה. זה הסכנה לצד השני. אלה שבועטים בסוד, הם מייבשים את הנשמה של עצמם. וזה מגיע למצב של עליבות, חוסר מילוי הנפש. אבל צריך להכיר את העולם הזה, בסדר? וגם אנשי הסוד צריכים לא להגזים במהלך שלהם. אני רוצה להביא את הסוד ברמב״ם. הרמב״ם, מאיפה אני קורא? מורה נבוכים. אני קורא מהתרגום של שוורץ. זה עברית של ימינו. אז יש, אתם יודעים, רמב״ם כתב את מורה נבוכים בערבית. אז יש כל מיני תרגומים. אני קורא מהפתיחה. מה זה הפתיחה? פתיחה זה לא, יש לי פרק א', ב', ג', ד', זה כיוון. זה אמירה ש... אמירה עקרונית. אומר רמב״ם, ספר זה כולל מטרה שנייה. והיא לבאר משלים נסתרים מאוד המופיעים בספרי הנביאים, מבלי שנאמר במפורש שהם משלים. אין אני אומר שספר זה מסלק כל קושי למבין אותו, אלא אני אומר שהוא מסלק רוב הקשיים ואת הגדולים שבהם. אדם נבון לא ידרוש ממני ולא יצפה שבהזכירי עניין מסוים אשלים אותו. שמעתם, רבותיי? אתה מתחיל להסביר משהו? תסביר אותו בצורה מושלמת. הוא אומר, לא, אל תצפה. למה? אתה לא רוצה לעשות שיעור שהכל ברור? הוא אומר, לא, אל תצפה. למה? או שכאשר אתחיל לבאר משמעותו של משל, אמצה את כל הנאמר באותו משל. דבר זה, למה אתה לא רוצה? אי אפשר לבר דעת לעשות בלשונו, לא כל שכן שיכתבנו בספר. כן? למה אי אפשר? מה, אי אפשר להסביר? בחיבורנו הזכרנו שמעשה בראשית הוא חוכמת הטבע, או מעשה מרכבה הוא חוכמת האלוהות, והסברנו את דבריהם של חז"ל, אין דורשין במעשה בראשית בשניים, ולא במרכבה ויחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו, מוסרין לו ראשי הפרקים. רמב״ם, כן, מעשה בראשית, מעשה מרכבה. לכן, אל תדרוש ממני כאן, אלא ראשי הפרקים. אתה, רבותיי, במשנה תורה זה לא ככה. במשנה תורה הרמב״ם הוא מלך הסדרנים, הכל צריך להיות. אם רמב״ם לא כתב משהו, סימן שהוא לא רצה לכתוב את זה. הוא לא שכח שום דבר. הכל מסודר אצלו להפליא. ופה אומר, אני אדבר איתך רק בראשי פרקים. בעולם האמונה, רק בראשי פרקים.
שכן כוונתי שהאמיתות תופענה מבעד לראשי הפרקים, ושוב תסתתרנה. למה? אתה איש של סוד? כן, אומר הרמב״ם. מאיפה לקחת את זה, כבודך הרמב״ם? הוא אומר, כדי שלא ננגד את המטרה האלוקית, שאי אפשר לנגדה, אשר הסתירה את האמיתות המיוחדות להשגת האל, מפני המון אנשים שנאמר, סוד השם ליראיו. שמעתם רבותיי? זה רמב״ם, ידעתם שהרמב״ם הוא איש של סוד? טוב, אולי ידעתם. אם לא, אז אני מודיע לכם. הוא מודיע את זה בפתיחה! ואחר כך הוא מדבר על זה שאדם מנסה להבין, בהיגיון שלו, ויש לו הברקות. ברק. מה זה ברק? מאיפה זה בא? בא. סייעת הדשמיים. ועוד הוא מעריך בזה עוד. תפוחי זהב במסקיות הכסף. כן. יש כאלה, לא נקלל אותם, שאומרים שהרמב״ם הוא רציונליסט. מה זאת אומרת שהוא רציונליסט? שהוא מכיר בחשיבותו של השכל? מי לא מכיר בחשיבותו של השכל? כולם? שהוא אומר שיש רק שכל? אפשר להגיד את זה על הרמב״ם? כל מי שלומד תורתנו, מה אתה לא רואה? כל התורה מלאה בניסים? והנה הרמב״ם אומר, כן, אני רוצה ללמד אותך בשיטה של סוד, רק ראשי פרקים. באמת, אתמול הייתי באיזה מדורה, חשבתי שיהיו שם ילדים, לא כל כך היו קצת יותר מבוגרים. אז אמרתי לילדים, מה הסוד הכי גדול? אז ילד בן 11, יפה, אמר, התורה. טוב, אמרתי, טוב, זה מספר 2. אבל צודק, כן, התורה זה הסוד הכי גדול, אבל הסוד המספר 1 זה ריבונו של עולם, יושב בסתר עליון. וכמו שמסביר בעל התניא, כי שמש ומגן, הספרדים יודעים על פה, כי שמש ומגן השם אלוקים. מה זה שמש ומגן השם אלוקים? כשהיינו ילדים קטנים, בטח גם היום זה, לא? אז אם היה ליקוי חמה, שזה קורה פעם באיזה שנים, רוצים להסתכל על השמש. אם תסתכל על השמש, ישרפו לך עיניים. אי אפשר להסתכל על השמש. אז מה עושים? ככה היינו עושים. לוקחים זכוכית, מלכלכים אותה בפיח, היינו משקפי שמש. אחרי שזה מלוכלך בפיח, אז אתה יכול להסתכל על השמש ככה. משקפי שמש, בקיצור. משהו ש... זאת אומרת, כדי להסתכל על השמש, אתה חייב מגן. אם לא, ישרפו לך עיניים. אבל אם אתה שם מגן, אז אתה לא רואה את השמש כמו שהיא. נכון? לא תראה אותה. אין לך ברירה. וזה רק השמש. שזה כוח של טבע. בסדר? המשרת של ריבונו של עולם. אז אם כן, ככה הקדוש ברוך הוא מלמד. ככה, אז זה, אבני קורח המזמור, נכון? שמש ומגן, מה הפתיחה? למנצח? בני קורח. כן. אז מה מלמדים אותנו בני קורח? אתה רוצה להסתכל על י' כבבקה, על הוויה, לא תצליח. לא תצליח, יישרפו לך עיניים. אתה יכול להסתכל עליו רק דרך שם אלוקים. שמש ומגן, השם אלוקים. זה היסוד. זאת אומרת שבאמת, כל המציאות כולה, תכף קצת נפרט את זה, נשתדל לפרט את זה. כל המציאות כולה היא מציאות סודית. אתם יודעים מה? בואו נרד ישר אלינו. כל בן אדם צריך לדעת שהאישיות שלו היא מלאה בסוד. צריך לדעת את זה.
אתם יודעים מה? למשל, אדם אומר, בוא נגדיר את עצמי. איך זה? נו, תמיד אנחנו אומרים את זה בשיעורים. תכתוב לי קורות חיים. לא, קורות חיים לא. תכתוב לי מי אתה. אדם כותב מי אני, כן, מי אני. קוראים ככה, לאבא שלי קוראים ככה, לאמא שלי קוראים ככה, נולדתי פה, למדתי בבית ספר הזה, אני עובד בזה, יש לי תואר זה. שאלתי מי אתה, מה אכפת לי, איפה נולדת ואיך קוראים לאבא שלך ולאמא שלך. מי אתה? תגיד, דבר על עצמך, מי אתה? מה אתה? טוב, מי אני? אני גובה זה, רוחם, תודה רבה לך, גובה, רוחם. עיניים תחלת, עיניים, אני עובד ב... טוב. אני צנוע. התחלנו לשמוע. מידות. התחלנו לשמוע. זה האישיות. יפה. אני חסר ביטחון, יש לי ביטחון עודף, אני כעסן, אני רגוע. זה הבן אדם. זהו, וזהו. אז אם עכשיו אדם ימצא את מידותיו, ניתן לו רשימה, כל מידה הוא יסמן את עצמו איפה הוא נמצא, ימצא את... אז זה כל האישיות? לא, ודאי שלא. יש פסקה אצל הרב, את האופי העצמי אי אפשר לשום אדם לדעת. אי אפשר. למה? נחקור. הרי באמת זה טוב שאדם יכיר את עצמו. את החולשות, את החוזקות שלו, זה טוב. לא, אי אפשר. למה אי אפשר? כי כתוב במסכת ברכות, דף יהוד עמוד א', אני חמישה ברכי נפשי כנגד מי אמרן דוד, כנגד הקדוש ברוך הוא, כנגד הנשמה. מה הקדוש ברוך הוא מלא את כל העולם, אף הנשמה מלא את כל הגוף, מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף הנשמה רואה ואינו נראה, מה? בקיצור, חמש נקודות שבהם אנחנו רואים שהנשמה היא גילוי אלוקי, גילוי אינסופי. אז צריך לדעת את זה. ולכן, כמו ש... ריבונו של עולם, הוא יושב בסתר, גם הנשמה שלנו יושבת בסתר. הבנתם? זה מה שאני מסוגל. מה זאת אומרת זה מה שאתה מסוגל? אתה יודע מה אתה מסוגל? אין סוף אתה מסוגל. רק תלמד יותר, תחזק את הידיעה שלך, את הרצון שלך, ואתה גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אתה יכול להזיז את כל העולם. זה הסוד שבנשמתנו, שלנו. אז זהו, חיברנו את ההתחלה ואת הסוף אצלנו. ריבונו של עולם הוא הסוד, הוא היושב בסתר. כל הזמן אנחנו הולכים ומבררים, מגלים עוד ועוד, והסוד הזה מופיע אצלנו. והמבט על הסוד של העולם הוא אחד מיסודות החיים. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו לומדים הלכה. כשאתה לומד הלכה, למה יעשה? אז מה עושים עכשיו? כן? צריך להוריד את הדברים עד לשורה התחתונה, בצורה מדויקת, לגמרי. אין בזה סוד. זה ברור, זה חד משמעי. גלוי. אתם יודעים, לפני 40-50 שנה, הרב עובדיה נתן שיעור, אמר, לפעמים עושים, בירושלים עד היום אפשר לראות את זה, יום של תורה. יום מלא תורה, רשימה של רבנים, מ-9 בבוקר עד 7 בערב, שיעור. אומר, אתם מביאים רבנים אשכנזים? רק שידמרו דרוש, מוסר, שלא ידברו הלכה. הם מבלבלים את הציבור. הם אומרים, סברה פה, זה... למייסי, שורה תחתונה, מה עושים? טוב, יש גם רבנים אשכנזים שיודעים להגיד. אבל לא חשוב עכשיו אשכנזים ספרדים, אבל כן, כשאתה מלמד הלכה צריך סברה, מה סברה? אבל שורה תחתונה, נכון. ואז השורה התחתונה היא צריכה להיות מבוררת לגמרי. וכל הזמן אתה שואל, הזמן הפקמינה בין הסברה הזאת, למייסי. אבל השורש של התורה, הטעמה, האמונה, הרוח, הנשמה של התורה, שמה אל תנסה. אל תנסה להגדיר.
וזאת ההגדרה של סוד. סוד זה שגם אחרי שאמרת אותו, תמיד עוד נשאר מה לברר. בסדר? בתחילת דרכי, שלימדתי בישיבת הגולן, עלינו לירושלים, יום ירושלים, הבאתי כל הישיבה למורי ורבי, הרב יהושע צוקרמן, הרי מכפרת משכבו. טוב, כולם יושבים, הרב כדרכו מתחיל לדבר כמה משפטים ראשונים, אף אחד לא מבין כלום. ואז הוא שואל, יש שאלות? אז בהתחלה שותקים, ואז אחד האברכים מרים את היד. הרב, מה נפקא מינה ממה שהרב אמר? אז הרב מסתכל עליי, כאילו אני האשם כי אני הזמנתי את השיעור, אומר לי, הוא מהכולל? הבנתם? הוא רוצה לדעת, למעשה, מה נפקא מינה. אבל עכשיו באנו ללמוד, לא מה נפקא מינה, לא להוציא הלכה. הפוך, עכשיו באנו לפתוח את הראש, להבין את הסוד, להתרומם, למעלה. זה שני הכיוונים האלה. של, ושוב אני אומר, הנגלה חייב להיות מדויק, מדויק. תדעו לכם, אני לא זוכר אם סיפרתי לכם, מתי, אני כל הזמן מסכם שאני לומד, כל סוגיה שאני לומד אני מסכם. ותשאלו את התלמידים שלהם, משגע את השכל על להגדיר מדויק, מדויק, לא. אמרת קצת ליד, קצת ליד, מדויק, מדויק. ובמיוחד שאני כותב פסק דין, שיש איזה דין תורה, אני כותב פסק דין, כל שנייה אני חושב, רגע, רגע, יערערו עליי, יגידו לי מה זה המילה הזאת, מה המילה, הכל מדויק, מדויק, לגמרי. בסדר? ואנחנו, בשביל זה הרגליים שלנו על הקרקע, אבל הראש שלנו צריך להיות בנשמה, בבלתי נתפס, באינסוף, בעליונים. בואו נראה את זה קצת בנפש החי, מי שיש לו, שער ד' פרק כ"ח. אומר רבנו נפש החיים, דרך ירידתה והשתלשלותה, ממדרגה למדרגה ומעולם לעולם. אז זה צריך לדעת. אולי נזכיר, בטח הזכרנו את זה, המדרש על הלוחות. כן, הלוחות שישה טפחים. נזכיר שוב, זה חשוב לשנן את זה. הלוחות שישה טפחים. ויתן אל משה ככל אותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות. הלוחות, אומרים חכמנו, שישה טפחים. שני טפחים אוחז משה רבנו, שני טפחים אוחז הקדוש ברוך הוא. שני טפחים באמצע, חלק. ואנחנו תמיד שואלים, מה זה? מה זה הסיפור הזה? מה זה הצלם? הוא צילם את הרגע? מה אתה? ויתן אל משה, נתן למשה. עכשיו זה אצל משה. לפני כן היה אצל ריבונו של עולם, עכשיו זה אצל משה. מה אתה מספר לנו סיפורים? הוא מחזיק כמו שמחלקים איזה תעודה, מצטלמים, הנותן את התעודה והמחזיק, שני פעמים. מה זה הסיפור הזה? אז, ואני חוזר על השאלה. התורה אצלנו, כל הטפחים שלה. תשובה, לא. התורה לא אצלנו. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכל? לא. כל מה שאנחנו יכולים להחזיק בתורה זה רק שני טפחים תחתונים. והצד העליון של התורה נשאר אצל ריבונו של עולם. ואי אפשר לתפוס אותו, אי אפשר להבין אותו. ובאמצע יש שני טפחים חלק, שזה כל המשימה שלנו. עכשיו, אנחנו תמיד מתאימים את זה. מה זאת אומרת השני טפחים אצלנו? שני טפחים אצלנו זה הילד הקטן הזה, שבא מהגן, בגן כבר, כן, אני לא יודע, אולי רק בכיתה א', והוא שר, מה ברא השם ביום הראשון, ומה ברא השם ביום השני, ועושה ציורים, הנה, עושה צייר את האור ואת... תגיד לי, זה סתרי תורה מה זה בראשית, ילד חמוד, מה אתה? הוא אומר, לא יודע, הגננת אמרה, הקדוש ברוך הוא ברא את האור ביום הראשון, הכל בסדר, הוא צודק. הוא צודק, זאת אומרת, תבינו שזה שהאינסוף הזה, הנסתר מכל נסתר, יורד עד כדי שאפילו ילד קטן מסוגל להבין את השורה התחתונה בצורה ילדותית, אבל התורה היא באה עד לקצה, זה מה שאומר, משתלשלה, ממדרגה למדרגה ומעולם לעולם צמצמה עצמה להתלבש בכל עולם, לדבר מענייני אותו עולם, כפי עניין וערך אותו עולם. הילד הזה. רק כולנו צריכים להיזהר, לא להישאר בילדותיות. פרשת השבוע, מכיר את זה כבר. מה מכיר? כל פעם אתה צריך למצוא משהו חדש שם.
אתה תבין, זה, יש אין סוף לחידושים שמסתתרים בתורה. כי באמת היא סתר, סתר עליון, היא מחזיקה בתוכה את האין סוף. אז אל תישאר ילד. אבל באמת התורה היא כזאת, שהיא באה מגובה המרמים ויורדת עד לאדם הכי פשוט, לילד הזה. אז אם כן, התורה ירדה, צמצמה עצמה, עד שברידתה לבוא לזה העולם, נתלבשה גם כן לדבר בערכי ענייני זה העולם וסיפורים דעי אלמה. אומר, בנה, שם שור ובור. כן, נכון. אז זה כל התורה? חס ושלום. בסדר, מצד אחד אנחנו, כן, צריכים להתייחס לשור ולבור. אתם יודעים, בסוגריים, נפתח סוגריים, טוב, נפתח קצת סוגריים. יש שתי שיטות איך לנסח חוקים בדרך של עקרונות או בדרך של מקרים. יש לזה שמות לועזיים, בסדר? התורה שלנו בחרה דווקא בדרך של מקרים. מה זה שור? מה שור? ואם זה לא שור, ואם זה כלב? אז כתוב במשנה ובבא קמא, אחד שור ואחד כל בהמה, חיה וגם עופות. וצריך לברר מי נכלל בתוך הכללים האלה. אז למה התורה אמרה שור? זה הדרך של התורה. דווקא לתת מקרה פרטי, ואחר כך אתה תהפוך אותו, לא כמו שעורכי דין מנסחים חוזים, שהם כותבים אותם בצורה הכי כללית שאפשר. בסדר? התורה לא, לא. מי כתב בתורה כללים? רמב״ם. כן. רמב״ם זה אחד מהמפעלים שלו, שהוא, לפני שהוא פותח כל מיני סוגיות, הוא מנסח את זה בלשון כללית. במשנה, כלל גדול, יש כמה פרקים, מסכת שבת, כלל גדול, מסכת שביעית, כלל גדול, רבי יהודה הנשיא, לא כל כך עבד. הרמב״ם הוא טוב, שולחן ערוך גם לפעמים. הקיצור, אז מה זה לדבר על הפרט? זה ממש לרדת לאיזה שור, לגעת בשור הזה. אבל בשור הזה מסתתר, מה מסתתר? לא רק כל בהמה חיה ועוף, אתם יודעים? אצל הארי, מה זה ארבע אבות נזיקין? זה נזיקין רוחניים. אנחנו לומדים משנה בבא קמא, לומדים משנה בבא קמא. כשהארי לומד משנה בבא קמא, הוא מתרומם לשורשים הרוחניים של הנזקים הרוחניים. אנחנו יודעים את זה, שבר חלון, אכלת ירקות וכדומה. בסדר, הכל חשוב. אנחנו חשוב שלום, לא מזלזלים, כי הוא זה בירידה של התורה למעשה. זה מה שמחזיק את התורה, זה מה שמגלה את התורה, זה מה שמופיע את התורה. אבל לפניה יש שורשים רוחניים. אז אם כן, התורה באמת משתלשלת מעולם, עד שברידתה לבוא לזה העולם נתלבשה גם כן לדבר בערכי וענייני העולם וסיפורים דהי אלמה, כדי שיוכל זה העולם לסבול קדושת אורה. אמנם אם שהיא מדברת בתחתונים, רומזת היא בהם גופי תורה ועניינים פנימיים ופנימיים לפנימיים, גבוה מעל גבוה עד אין תכלית, ובמיוחד בקריאת התורה. אני למדתי לקרוא בתורה בהדרגה. כשהייתי ילד בר מצווה, קראתי עם המון טעויות. כי סבא שלי שלימד אותי, הוא לא ידע רק את הבסיס, אבל לא... ואחרי זה היום, אני הייתי הקורא בתורה של ישיבת מרכז הרב במשך 10 שנים, וכל פעם היו מעירים לי הערות, תשפר את זה, שפר את זה, וגם הלכתי והשתפרתי לאט לאט. במשך שנים. זה מקצוע. ההערה האחרונה שהעירו לי כבר, ידעתי כל התורה בעל פה, בעל פה, עם כל, מה שאתם רוצים, כל הטעמים, כל הכל. הגיע איזה יהודי לתפילה, הסתכלתי, אמרתי, הוא בא לשמוע אותי. אני ניגשתי אליו אחרי התפילה, אמרתי לו, נו, תגיד לי הערות. לא, קראת בסדר, תגיד לי הערות בכל זאת. אז זו הערה האחרונה שהוא אמר לי. הוא אמר לי, תשמע,
זה כאילו הקומה, אבל על זה יש ויכוח. הוא אמר, תשמע, אפילו אם אתה קורא לפי כל החוקים והדקדוקים של האותיות, אותיות, הניקוד, הטעמים, התאמת המילה, התאמת המשפט, הוא אומר, לא יכול להיות שכשאתה קורא את הרשימה, נגיד, של כלי המשכן, זה יישמע כמו שאתה קורא את חטא העגל. אתם יודעים? כשאתה קורא חטא העגל, אומר, אנשים צריכים לשמוע שיש פה בעיה. דיברתי על זה עם רב חשוב, אמר לי, לא, מי הרשה לך? מה אתה מחליט? הבנתם? אם אתה עובד לפי ניקוד וטעמים, מי קבע את זה? לא אני. זה ריבונו של עולם, שר בסיני, זה ניקוד טעמים. אבל מה, עכשיו אתה מכניס עוד פרשנות שלך? מי הרשה לך להכניס את הפרשנות הזאת? אבל בכן, אני אומר לכם, אני כן עושה ככה. זה ליבי, אתה קורך את העגל, אתה בוכה עם משה רבנו, אתה לא יכול, מה עשיתם? מה עשיתם? אני קורא את ה... אם מעלים אותי מפטיר, שבת זכור, השנה קראתי הפטרה. פעם שהייתי במרכז הרב, כל ההפטרות הייתי קורא, כי זה היה קלף. אתה קורא ששמואל בוכה, אומר, למה לא שמעת בכל השם? שמתי אותך מלך, כאילו אתה בוכה. טוב, עכשיו, למה אני מזכיר את זה? כי כשקוראים בתורה, כאילו, אין רשי, אין רמב"ן. עכשיו אתה שומע את דברי התורה. אחרי זה תלמד, אתה לומד רשי, זה תורה שבעל פה, תדע לך, זה לא תורה שבכתב. תלמד רשי, רמב"ן, אבן עזרא, כל הפרשנים תלמד. אבל תדע לך, כשאתה לומד את זה, אתה נפגש עם תורה שבעל פה. כי זה כבר מפרשים את התורה. כשאתה שומע תורה שבכתב, אתה שומע כל השם בסיני. יש מנהג שלא לא חייבים. רוב הציבור לא קרה. לעמוד בזמן קריאת התורה. עכשיו אתה עומד על הר סיני, אתה שומע דבר השם, הוא לא, הבעל קויר, הוא לא מתערב, קורא, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה הקדוש ברוך הוא, זה המילים של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא התערב בזה. אז באמת, ושמה, אתם יודעים, השבת זה בחוקותיי. אנחנו חסידים. החסידים, יש להם משהו מיוחד, מעריצים את אור החיים הקדוש. אפילו שהוא נולד במרוקו, הבעל שם טוב אמר, זהו, חסידים לומדים, הייתי חוזר מהישיבה תיכונית. הסבא שלי היה אומר לי, נו, ווסמלרן, מה לומדים? גמרא, אשתיק לו אור החיים הקודש? חתיכת, לומדים אור החיים. עכשיו, פרשת בחוקותיי, מי יודע? כן. זה שם, זה המשימה, אור החיים הקדוש, 42 פירושים על אם בחוקותיי תלך. אז זה המשימה, ליל שבת, ללמוד, לא תמיד היינו מספיקים את כל ה-42, כאילו, זה. אז אתה לומד פירושים בלי סוף, בסדר, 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 וזה הסוד שנמצא בתורה. וכל אחד, וזה התורה שבעל פה. וככה צריך להתייחס לתורה, אתה אומר, יש פה דבר השם, כל אחד גבוה, מעל גבוה, עד אין תכלית, עניינים פנימיים ופנימיים לפנימיים, בכל המישורים, בדרש, ברמז, בסוד, ככה צריך להתייחס לתורה. כמובן, שכשאתה מגיע למשנה, בסדר, המשנה, איך רואים שהמשנה היא פחות מהתורה? ולו רק בעובדה שבמשנה, אנחנו לא מדייקים כל אות. האמת שגם בתורה יש מחלוקת רבי עקיבא ורבי שמואל. רבי שמואל אומר, ובת איש כהן, יש שם וו. אז הם לא אומרים, אמר לו רבי שמואל, זה רבי עקיבא. אמר רבי שמואל, בגלל הוו הזה תוציא את זאת לשריפה? בסדר, יש מחלוקת. אבל רבי עקיבא, אבל במשנה אף אחד לא דורש וו פה, יוד שם. בסדר. ואף על פי כן, הנה, גם במשנה אמרתי לכם. אתה אומר שור והבור, יש שור ובור של הפני יהושע, של רבי עקיבא איגר, של שולחן אור, של חושן משפט, ויש שור ובור של עולמות רוחניים, צריך לדעת את זה. פנימיים ופנימיים פנימיים. וגם בזה, אפילו יש מדרגות של הבדל בין המשנה
לבין התלמוד, בבלי וירושלמי. משנה בדה מדרגה יותר גבוהה מבצד העובדה שהיא מסתירה סוד. בטח אתם קראתם, ואם לא, אז תרוצו לקרוא את המייסה בליל שבועות של מרן, הבית יוסף. אז שם תראו, איך הוא אומר. אז התחלנו ללמוד את המשנה על דרך הסוד, ואז המשנה התגלתה אליה. טוב, תראו שם בפנים את המייסה הזה. אז אם כן, כל ריבי ריבועות עולמות ומדרגות שנתלבשה בהם התורה דרך ירידתה, ולכן שגור דאורייתא כולה סתים וגליה, שהוא מבואר לכל מבין שפירושו שהוא הדרך הנסתר מהתורה הקדושה, שאינו כתוב ומפורש ומבואר בה, אלא שנסתר ונתמן העניינים האלו ברמז בדבריה. ודרך הנגלה שבה הוא פשוטו של מקרא, שהוא כתוב מפורש ומבואר בה. ואז בסוגריים הוא כותב ככה: ולא כמו שראיתי בספר כתוב מאחד שחקר על העניין זה, מפני מה קוראים לחוכמת הקבלה בשם נסתר? הלא, מי שמבין בהם, אצלו הם נגלים. ואלה אנשים שאינם יודעים ומבינים. הלא יש שגם פשוטו של מקרא אינם יודעים לפרש. ואצלם גם הפשוטו של מקרא דרכו נסתרה מהם. ותרץ מה שתרץ, אלא מה? מה התשובה? חביבין מילה דאורייתא, דבכל מילה ומילה אית רזין אילאין. וכל אחד מסתכל בסתרי עומק פנימיותה, כפי רוב חוכמתו, וזוך שכלו וקדושת טהרת לבבו, ורוב עסקו והגיונו בה. ותראו רבותיי, אני אעזוב את נפש החיים. בעצם צריך ליישם את זה בכל מישורי החיים. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. בישיבה הקודמת שלימדתי בישיבת הגולן בחספין, אז היה תורנות ימי חמישי, שיחות מוסר. ופעם אחת, ואף פעם לא ידעת על מה הרב הולך לדבר. הרב, כל אחד מדבר מה שהוא מדבר. פעם אחת אני פרסמתי על מה אני הולך לדבר, כתבתי אני הולך לדבר על הסוד. וכולם ידעו, אתם יודעים, הייתי הולך ל... כולם הכירו אותי, התלמידים הכירו אותי. הייתי בא לברית יצחק, אצל ספרדי, שעושה ברית יצחק, היו נותנים לי לקרוא זוהר. הייתי קורא מתחילת השורה עד סופה, ועוצר, ככה. כמו בראשית ברא. אלוהים את השמיים ואת הארץ. אני קורא, לא מסביר ולא שום דבר, בכוונה. כולם ידעו שאני. ואני מפרסם שאני הולך לדבר על הסוד. טוב, אני נעמד לפני הציבור. אומר כמה מילות הקדמה, אומר תראו, ובאתי עם תיק. ואני אומר תראו, אני הולך להוציא פה איזה ספר סוד. ואז מה אני מוציא? עיתון. היינו מקבלים עיתון הצופה, פעם היה עיתון הצופה. ואז אני מראה להם, איך שאתה יכול לקרוא ידיעה בעיתון ולשאול, מה מסתתר מאחורי זה? בסדר? זה נורא, נורא. היום העולם, השטחיות, נורא והיום. וכל תלמיד חכם, כל מי שלומד, תשאל, מה מסתתר פה? אתם מבינים? זה מבט, אתה לא מסתפק בשטחי, בגלוי. זאת אומרת, תגיד, מה קורה עכשיו עם עם ישראל? אומרים לך, מה היה בחדשות? כן, כן, אבל התהליכים הפנימיים, זה חינוך, חינוך של מבט. וכמובן בתורה. בתורה, תראו, כל מי ש... מה זה ללמוד ש"ס ופוסקים? זה תמיד לשאול, מה הסברה? מה הסברה שמסתתרת מאחורי? וככה אתה מוליד... כל מי שבא לפסוק הלכה, ככה הוא מוליד הלכה חדשה. מוצא את הסברה הפנימית. וכמובן בעניינים הרוחניים, וכמו שאמרנו, בהסתכלות על כל בן אדם, על עצמנו, על כוחות החיים שלנו, על האמונה שלנו בעצמנו,
בכל בן אדם שהוא. זה, זה, זה הכל מה, מהמבט הזה של ה... ריבונו של עולם, שהוא הסתר הכי עליון, והוא מתגלה דרך בני אדם, דרך המון דברים, וכל הזמן אנחנו מצד אחד נהיה ביישום המעשי, בפועל, בצורה, כמו שאמרנו, הכי ברורה שלו, ומצד שני אנחנו כל הזמן נשתדל להעמיק בעולם הפנימי. אני רוצה להביא עוד מחלוקת אחת, נגד נפש החיים, של בעל הלשם. בעל הלשם זה סבא של הרב אליושיב. נפטר לפני 115 שנה, משהו כזה. והוא כותב ככה, כל חלקי התורה הרי מלובש בנושא העניינים אשר בעולם הזה. כמו שאמרנו, בסדר? התורה מספרת לנו סיפורים, קרה ככה וקרה ככה, אבל כל הסיפורים האלה הם מחביאים רמזים עליונים, סודות עליונים. אז אם כן, אומר, כל חלקי התורה מלובש בנושא העניינים אשר בעולם הזה, חוץ מחוכמת הקבלה. ככה אומר. מה שאין כן חוכמת הקבלה, ובפרט דברי האריזל. ועמקי סתרי הזוהר הקדוש, ששם העיסוק הוא רק באצילות ובעולמות דאור אינסוף. ולכן נקראת חוכמת הקבלה בשם נסתר, כי כל הנושאים, זה לא שהשיטה שלה היא להסתיר ולגלות ולהסתיר ולגלות, אלא כל נושאי העניינים שאנו מדברים בהם הוא מעולמות העליונים אשר למעלה מעלה. אשר אין השגה ותפיסה בזה לשום בריאה. והרי הוא נעלם ונסתר מהכל, מה שאין כן חלקי הנגלה מתורתנו הקדושה. הרי כל נושא העניינים שבהם גלויים לכל, ועיין בזה בנפש החיים, ודבריו אינם מובנים לכלל. כי לפי דבריו, הרי שייך גם כן לקרוא לכל תורה שבעל פה כולה בשם נסתר, משום שנסתר ונטמן כל ענייניהם רק ברמז בתורה שבכתב. וכמו שאמרנו, גם כשאתה לומד הלכה, אתה אומר, איי, לא ידעתי את הטעם הזה, עכשיו עבדתי, גיליתי את הטעם, אז גיליתי את הסוד. בסדר. זה סוד פשוט. אך העיקר הוא כמו שכתבתי, כי משום שנושאי כל העניינים הללו הם נעלמים, הנושא שעוסקים בו נעלמים מעיני כל חי, לכך נקרא בשם נסתר. ועוד משום שאסור לדורשה בפומבי, ואין מלמדין אותה לכל אדם, השם כן חלק הנגלה. אנחנו, עכשיו עוד ידיעה חשובה מאוד. כמו מי ההלכה? לא שואלים את השאלה הזאת. למה לא שואלים את השאלה הזאת? ותדעו לכם, הרב קוק כל הזמן מחנך אותנו לזה. בכל המחלוקות בענייני אמונה, הוא מראה איך אלו ואלו דברי אלוקים חיים. וכך צריך ללמוד את זה. כשאתה לומד הלכה, האמת, גם על בית שמאי ובית הלל אמרו, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל שם חייבים לפסוק הלכה. והלכה כבית הלל. בסדר? אז איך להדליק את הנרות חנוכה? מ-1 ל-8 או מ-8 ל-1? אתה צריך להכריע בזה. בסדר? אבל כשלומדים אמונה, צריך לדעת את זה. כל אחד צריך ללמוד אותו ולהבין איזה פן הוא מייצג, הוא מביא, הוא מראה לנו. אז לא צריך להכריע, אבל צריך לדעת את זה. שבאמת הסוד הוא גבוה מעל גבוה. הסוגיות העליונות שבו גבוה מעל גבוה. פעם בפורים, גם בישיבה הקודמת שלימדתי, כולנו היינו שטויים, ואז אחד התלמידים, הרב, למה אתה לא מלמד אותנו סוד? כל הזמן אני מלמד אתכם סוד. אתם לא מרגישים. באמת ככה הייתי עושה, כן. מלמד הכל, לומדים כוזרי ומערל ואורות, אבל כל הזמן מתוך מבט פנימי ובניסיון לחנך למבט הפנימי.
ופעם היה לי חבורה שלימדתי אותם שיעור ד' ה' ו' ז' ח' ט', כאילו הלכו איתי הרבה שנים, ופעם אחת עשיתי מבחן. הם חשבו שזה מבחן להם, אבל זה היה מבחן לי. לראות כמה הצלחתי להקנות להם את המבט. את המבט הפנימי, קיבלתי 5. כאילו, אני חושב זה ציון טוב. זה יפה. זה צריך לעבוד על זה. לקנות את המבט הפנימי, הנשמתי, השורשי. שנזכה מכוחו של רבי שמעון בר יוחאי ללמוד תורתו, ובסוגריים, אני לא יכול להתאפק, צריך להתפלל שהטיפשות הזאת של הילדים האלה לשבת כל הלילה, שזה יפסיק, איזה שטות כזאת. מילא אם כל הזמן היו שרים על רשב"י ולומדים את דברי רשב"י, אבל אנחנו בסדר, אנחנו כמנהג ישראל נשמח, ועיקר נלמד תורתנו הפנימית.